מצאתם הפתק הראשון גם בספר? איפה מצאתם הפתק הראשון? אני חושב ששניהם יש את הספר האופנום הראשון, הם לגבי. אני נתתי לו את הספר, וזה נמצא את הספר. מצאתם אותו בספר, הפתק הראשון? איפה מצאתם אותו? לא, נכתב, זה לא אותה זה. איפה מצאתם הוא נכתב? הוא חיזק אותי, והגיע לי שטוב, אז אני אשאיר לי זה הדבר הטוב, זה הדבר הטוב, זה הדבר הטוב. איך אומריכם לא נויזו? איך אומריכם? הוא לא יעבור לקניון. אין לי כוח לספר הכל. אין לי כוח. מיכאל. סבלתם יותר מרבי נתן. סבלתם יותר מרבי נתן. ימי מעמד. סבלתם יותר מרבי נתן. סבלתי. מי יכול להישאר? מה שמעתם, סבל. אבל רבי נתן הוא היה אום וצדיק, ואני הייתי פשוט, איש פשוט. עדיין אין אתם יודעים כלום. לא שיפרתי כלום, עדיין מה שעבר עליי. עשר שהיה לי. ילדים קטנים, אין להם נעליים, אין להם בגד, אין להם לחם, אין להם... מי יכול להתאר, מי יכול להישאר? ככה היה. והם היו להם בנק של דולרים מן אמריקה. והם נתנו לי לחם של ילדים. ילדים קטנים. קטנים מגדולים גם כן. לא, לא, חשבון. יש חשבון. עדיין לא סיפרתי טיפה מן היום מה שאני סבלתי, מה שעבר עליי. עדיין לא סיפרתי כלום. הם רוצים לקחת השטחים שלנו.
נתת הפתק הראשון לפני שאתה הכרת את הרבי סל קודונר? לא, הייתי ילד קטן. אה, אתה לא תשיב. הרבי סל קודונר היה בן 20. כמה זה? הרבי סל קודונר? הוא נולד וקרנו טוב. Same yes ma'am. But as I did, we have added. Nine, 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 nine
לעזור לנו להוציא עיני מן החושך של העולם הזה מן הטבלות. נו, אבל דבור רוצה, אבל הוא שואל אותו. הוא אמר די דייג בו. מה עשה? אחד. אחד. אחד ברבע. אחד ברבע. הוא יתן לי הכלא של השד. Oh,
وصولو Ha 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 ha